אז בוא תתאר לנו בעצם את האירוע, אנחנו לקראת סיומו, אני מבין. עדיין לא לקראת סיומו, האירוע החל בסביבות שעה 2, בשריפה מאוד מאוד מהירה של מחסן של תוצרת גמורה, של מחלים ובקבוקי שמן. כתוצאה מהשריפה כל השמן נשפך ויצר לנו שריפה גם בתוך המחסן, וגם שריפה שהתפשטה החוצה. ההתפשטות של השמן הבוער עבר למחסן נוסף, גם הוא נדלק, מחסן שלישי גם הוא נדלק. כשאנחנו הגענו בעצם היינו עסוקים אחד בלהכיל את השריפה כדי שתפסיק להתפשט לנו למחלים, למחסנים נוספים. נכון לעכשיו אנחנו כמעט 3 שעות מתחילת שריפה. יש לנו, אי אפשר להגיד עדיין שליטה, אבל יש לנו די הצלחה בפעולות הכיבוי שלא תגן על המחסן המרכזי. המחסן המרכזי יש בו תוצרת אדירה. אנחנו פשוט שומרים עליו חזק מאוד. יש לנו פה מעל 60 צוותי כיבוי מכל הארץ. והאתגר הגדול זה קודם כל לספק להם עבודה רציפה, להחליף את הכוחות. החבר'ה פה עובדים, כיוון שמעורב פה אסבסט, אז החבר'ה פה עובדים עם מערכות נשימה, שיכולת שלהם לעבוד זה חצי שעה עד 40 דקות, ואז אני חייב להחליף אותם, לכן אני צריך פה כוח גדול. אנחנו נשאר פה עוד שעות רבות עד שנצליח נשיג שליטה מלאה על השריפה. יש לנו קבעה אחת... אני מבין שאתם תצטרכו גם לפנות אחר כך אסבסט וגם לשטוף את הכבישים מהשמן. נכון, הרבה מאוד שמן נשפך גם לכיוון הים, גם נכנס לתוך מערכות הניקוז. המשרד להגנת הסביבה מתחילת האירוע נמצאים איתנו פה והם מנטרים את השפך של השמן, כמויות אדירות של שמן נשפכו פה כתוצאה מהשריפה. בסוף האירוע אנחנו נצטרך לחקור מדוע השריפה החלה, את התפקוד הראשוני של הצוות המפעלי שהיה פה. באופן כללי שמן מפעל בעייתי מבחינת כיבוי, או שאתם מאשרים אותו כמו שצריך? אני לא מכיר מפעל שמחזיק, מאחסן ומייצר חומרים מסוכנים שהוא לא מסוכן. כולם מסוכנים, אנחנו צריכים לדעת גם לטפל בו בהתאם לחוקים, לתקנות, לנהלים, למיומנות של צוותי החירום. שמן הוא כמו כל מפעל באזור מפרץ חיפה. תודה רבה.